כשאדם מגיע בחיים שלו להישג כלשהו שהוא חיכה להגיע אליו, יש ציפייה, יש דריכות, אני מצפה, כמו ספירת העומר, סופרים עד להגיע ליום החמישים למתן תורה. כמו אדם שהולך להתחתן, הוא סופר את הימים, כבר מתי יגיע? יש ציפייה, יש איחול, וואו, אני מחכה, אני ממתין, אני מצפה, ואביו שמר את הדבר, ציפה, המתין. הייתה ציפייה גדולה ועצומה לעם ישראל במשך 40 שנה במדבר. להגיע לארץ הקודש, לארץ ישראל, למקום הקדוש הזה שאנחנו דורכים עליו ואנחנו לא מעריכים איפה אנחנו נמצאים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. להגיע לארץ ישראל, רבותיי, זה חלום. אנחנו לא מרגישים את זה. אבל תשמעו שירים שאנשים היו מחברים. איזה ציפייה לארץ ישראל. להגיע רק לארץ הזאת, לנשק את האפר שלה, החונן אפרך. להגיע לירושלים, לבית המקדש, לכותל, וואו, זה בכלל מעל כל דמיון. אנחנו היום בתוך זה, אז אתה לא שם לב מה יש לך בכלל, שאתה נמצא במקום כזה גדול בארץ ישראל, וואו. אנשים היו חולמים חלומות בלילה שהם מגיעים לארץ ישראל. היו מוכנים לבוא על חמורים, לעבור תלאות, אנשים סיכנו את חייהם ברמות שאי אפשר, וכשהגיעו נפלו על הרצפה מהחמור ומשותחים ומנשקים ובוכים. מה ראית? אדמה. זה לא סתם אדמה. את האדמה אשר נתת לי השם, זה אדמה קדושה, זה ארץ ישראל. זה המקום המקודש מכל הארצות כולם. ולכן, אחרי ציפייה כל כך גדולה, רבותיי, וזה לא ציפייה של, זה לא ציפייה של רק 40 שנה, במצרים ולפני מצרים, וכל כולם חיכו לרגע הגדול הזה. והנה עם ישראל מגיע לו לארץ ישראל אחרי ציפייה כל כך גדולה, אחרי שעברו תלאות במדבר, מלחמות, מצרים רדף אחריהם להרוג אותם, עברו תלאות נוראות, לא פשוט, והיו מלא בתי מדבר שמתו. מי זכה להיכנס לארץ ישראל? יש פחות מגיל 20 שנה. אז זה חתיכת ציפייה, זה חתיכת דריכות, זה מסע ענק. חכים לרגע הזה כבר להגיע לארץ ישראל. בשביל מה? מה יש בארץ ישראל שאין באף מקום אחר בעולם? ארץ ישראל היא הקדושה שבכל הארצות, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. אומר הקדוש ברוך הוא על בית המקדש, כך בתפילת שלמה המלך. וצריכים לדעת, רבותיי, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. כל הזמן העיניים של הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל. ותדעו לכם שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, כל מי שדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוה. כאילו עובד עבודה זרה, שנאמר אצל דוד המלך, כי גירשוני היום מסתפח בנחלת אדוני לאמור, לך עבוד אלוהים אחרים. שואלים חז"ל, מי אמר לדוד המלך לך לעבוד אלוהים אחרים? אף אחד. אלא עצם העובדה שגירשו אותי מארץ ישראל, כאילו אמרו לי לעבוד אלוהים אחרים, כי זה חוץ לארץ. מה יש בחוץ לארץ שאין בארץ ישראל, או מה יש בארץ ישראל שאין בחוץ לארץ, יותר נכון? אתם יודעים מה? רבותיי, ארץ ישראל, ישראל ישר אל. כשאתה מתפלל פה בארץ ישראל, התפילות שלך עולות לבורא יתברך ישירות, בלי מתווכים. חוץ לארץ, מי שמתפלל, לכל אומה שאתה נמצא בארץ שלה, יש שר. שמעביר את התפילות שלך. כשאתה מתפלל שם כביכול זה עובר דרך שר, זה דומה כמי שאין לו אלוה. יש מישהו שמבדיל בינך לבין האלוקים. זה דומה כמי שאין לו אלוה. ארץ ישראל היא ארץ גדולה ועצומה. אנחנו לא מבינים במלכות. קרבים לראש השנה להמליך את מי שאמר והיה עולם, והמליכו את קדוש יעקב את אלוהי ישראל. לא מבינים במלכות. שבוע שעבר מתה המלכה אליזבת. אנחנו בדרך לאליזה ג' כנראה, אבל בינתיים אליזבת, היא מתה. היו לה זכויות, היא דאגה הרבה ליהודים. היו לה זכויות. אנחנו חלילה לא מזלזלים בה, חלילה. אבל, רבותיי, 10 ימים שכבה במיטה עד שקברו אותה. רבותיי, אנשים מתגעגעים לראות מה זה בכלל מלכות, זה דבר שעבד מן העולם. מה זה הגינוני מלכות, מה זה המלכים, מה זה השרים, מה זה כל ה... הדרך להגיע למלך, ואיזה וואו, זה אווירה מחשמלת.
מלכות השם, מלכות השם רבותיי, מלכות הדערה, כן, מלכות הדרכיה, אבל רבותיי, מלכות השם. אתה מגיע לארץ ישראל, אתה נמצא בארץ של המלך הקדוש, בעל הבית, כאן. רבותיי, זה הארץ הקדושה, ארץ חמדת אבות, ארץ צבי צבאות גויים. מה זה ארץ צבי צבאות גויים? אומרים חז"ל, כל שר ונגיד בעולם, בזמנם, בזמן של יהושע, שלא היה לו איזה חלקת אדמה בארץ ישראל, לא היה נחשב לכלום. אין לך חלק בארץ ישראל, אין לך שום אדמה, לא קנית. לא, הוא לא נחשב. צבי צבאות גויים. אנחנו נמצאים, רבותיי, במקום הקטן בעולם, קטן מאוד על המפה, אבל המקום הכי גדול שיכול להיות אי פעם, אי שם בעולם. שימו לב, אף פעם לא תראו שרבים על אף מדינה, המדינה היחידה שכל העולם רוצה לקחת אותה זה אצלנו. תראו, יש לנו את הכותל המערבי שלנו, זה בא שם שם כיפת הזהב, זה בא שם שם את המסגד אל-אקצה. מה אתם רוצים פה, תגידו לי? לכו הביתה, שואלים ילכו בו. לא, מה יש לכם פה? אין דברים כאלה, רבותיי, כולם יודעים את האמת, מהי ארץ ישראל. הגויים יודעים מה זה בית המקדש, הגויים יודעים כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. רבותיי, אנחנו הגענו לארץ ישראל לא כדי לשבת בארץ חמדה טובה ורחבה ולאכול מפריה ולסבוע מטובה ולהתענג מנופים. זה ממש לא. הגענו לפה כדי לקיים את מצוות השם. אנחנו נמצאים פה בטרקלין של מלך. חז"ל אומרים שמי שעושה עבירה בארץ ישראל, עושה עבירה בחוץ לארץ, זה הבדל תהומי. שמה זה כמי שזרק, תראו לעצמכם, אדם עכשיו זרק נייר ברחוב. תדעו לכם שלפי ההלכה בארץ ישראל אסור לזרוק שום דבר לרצפה. כי הם חושבים שזה בגלל שיתנו לו כנס. השם ייתן לך כנס. אתה נמצא בארץ ישראל, מה אתה מלכלך את הארץ של הקדוש ברוך הוא? אתה משוגע. זורקים, מלכלכים, למה אתה עושה את זה? רבותיי, מי שזורק סתם, עזבו את זה עכשיו, מי שזורק עכשיו נייר ברחוב, זה דומה כמו אחד שהולך בארמון של המלך וזורק, אוכל ארטיק, זורק את הנייר. אתם יודעים מה יעשו לו? ארץ ישראל זה כמו שהלכת וטינפת פלטרין של מלך. אתה נמצא בארמון. זה גם להפך, גם לגבי מצוות. אם אדם יעשה מצווה בחוץ לארץ, יעשה סלטות, ויהיה הצדיק הגדול ביותר, אומר רבנו אריה, הצדיק הגדול ביותר ויעשה מצווה בחוץ לארץ, איש הכי פשוט בעולם יעשה מצווה בארץ ישראל, הוא מכפיל אותו פי מיליון. לפי זה מסביר רבנו אריה, לא ניכנס לזה עכשיו, למה בחוץ לארץ צריך לעשות יומיים חג. כל חג אצלהם יומיים, פה בארץ ישראל יום אחד. הרי כבר יש לוח היום, אומר רבנו, מה קרה? מה אתה עושה יומיים, אומר רבנו אריה, תדע לך, התיקון שעושים בארץ ישראל ביום אחד, חוץ לארץ צריך יומיים של לתקן מה שמתקנים בארץ ישראל ביום אחד. זאת אומרת, אני נמצא במקום הכי גבוה שיכול להיות מבחינה רוחנית. ואני שואל את עצמי שאלה. בשביל מה הגענו לפה? בשביל להמליך את מי שאמר והיה העולם או חלילה ללכת נגדו. האם הגענו לפה כדי לקיים מצוות או חלילה לחלל ותבואו ותטמאו את אדמתי? כמו שאומר הנביא. למה באנו לפה? למה באנו לארץ הזאת, רבותיי? להיות חלוצים? לייבש ביצות. איזה ביצות? ייבשו פה ביצות שהיה עדיף שישארו הביצות, והביצות שהם עשו ברחוב היו נעלמות. איזה ביצות יש ברחוב? תספרו לי היום. איזה בוץ תובעני, לאיזה מקומות נופלים בני נוער, לאיזה מקומות נופל כל העם הזה? באיזה מצב אנחנו עומדים? תשאלו את עצמכם, רבותיי, באיזה עולם אני חי? לא חלילה שמישהו יחשוב שאני רוצה לקטרג, אני רוצה להעיר, לתות אוזן קשבת ולהתחיל להבין מה אנחנו באנו לארץ ישראל להציק למי שאמר בי העולם חלילה או לקיים את מצוותיו. אפשר ללכת לגור בזימבבואה, בהודו, בהוואי, מה הבעיה? אז איך תהיה שם? מה יש לך פה? אלה רבים או איתם? תן לערבים את זה, ותן להם את זה, כאילו זה של אמא שלו. תן להם את זה, תן להם את זה, לך חשיבות לארץ הזאת, לך מפה. לך מפה. מה אתה עושה בארץ הזאת? אם כל כך קלה בעיניך, תלך מפה אתה. הם באים לכנסת ונהיים שרים ומזלזלים בכל קדוש ויקר. תגידו לי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? ארץ ישראל, החשיבות של הרבותיי, היא לא חשיבות של חומר, היא חשיבות של רוח. ירושלים היא חשובה לא בגלל שהיא ירושלים, ווואו, ירושלים. יש שם את משכן הכנסת, לא אח שלי. ירושלים חשובה בגלל שקדושתה גבוהה מכל ארץ ישראל. ובית מקדש גבוה מכולם, וקודש הקודשים גבוה מכולם. הכל קדושה, הכל טהרה, הכל קרבת אלוקים. אז תבואו ותטמאו את אדמתי,
הולכים ורבים איתנו על הכותל המערבי, לתת חלק לרפורמים, הרי הרפורמים האחרונים שמאמינים בכותל המערבי. בשבילם זה עוד קיר. הם מאמינים בתורה, הם מאמינים בחכמים, הם מאמינים במצוות, מחללי שבתות, הם בועלי נידות, הם עושים כל העבירות שבתורה. מה כל הסיפור הזה? הכי מצחיק עכשיו, הרי הם עשו את כל התועבות של העולם. הממשלה האחרונה החריבה את כל הארץ. אין חלקה טובה שהם השאירו, הם הרסו כל חלקה טובה. בכלכלה, במחיה, במה שאתה רק רוצה. אין דבר שהם שמו יד ולא הרסו. ממשלה שרק הרכסה וקלקלה והשחיתה. איך הם עכשיו יבואו, עם איזה פרצוף, להגיד לבוחרים תבחרו בנו? עקב החרדי ומשול. מה? החרדים לא לומדים לימודי ליבה. שמעתם עכשיו את הטרנד החדש? איך מעיפים את החרדים? לא, לא. מה קשור עכשיו לימודי ליבה? בסתם אני רוצה לשאול שאלה. כל החרדים ללימודי ליבה. אנחנו חרדים מהשם והם חרדים מלימודי הליבה. אני מתערב אתכם שאני לוקח עכשיו בן אדם בן אדם. באיזה גיל שאתה, עם כל זה שיושבים פה וגם אלה שלא יושבים פה. ואני עושה לו מבחן על לימודי ליבה, כולם עמי הרצות. מבטיח לכם. אף אחד לא זוכר מה שהוא למד. פה ושם, תעודות בגרות, פצעי בגרות, מה שאתה רוצה. איך אמר מישהו, מה צריך ליבה? צריך בגרות? שמה צריך בגרות? מה, איך תתקבל ברחוב, איך תהיה? אח שלי, אתה יכול להיות אפילו ראש ממשלה, תראה את לפיד. אין לו בגרות, חמוד שלי. אין לו בגרות. פצעי בגרות אולי היה לו, אין לו בגרות. הבן אדם היה כתב מיתון במחנה, נהיה ראש ממשלה. תגיד לי, מה אתה רוצה יותר מזה? אפילו ראש ממשלה אתה יכול להיות בלי בגרות, אני אומר לך. אז מה אתם קשקשים לי בשכל? ליבה? למה אתה קורא לזה ליבה? זה לב ליבו של העם היהודי? האם זה האמת? מהו ליבו של העם היהודי אם לא תורה ומצוות? אני רוצה לשאול הפוך. למה אצל החילונים לא לומדים ליבה? למה לומדים תורה שם? למה לומדים גמרא? למה לומדים קוראן בבית ספר החילוני? שמישהו יספר, אני רוצה לשמוע תשובה. קוראן כן לומדים, נצרות לומדים, על כל הדתות בעולם לומדים. על יהדות? אס מלהזכיר, זו הדתה. מה? אני נמצא באיזה מדינה? תזכירו לי. אולי אני טעיתי בכתובת, אולי נכנסתי למקום אחר. רבותיי, אין לך צביעות יותר נוראה מזו. ליבה? לבא של הר הגעש עשו מזה. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. אתם מדברים איתי על ליבה וכאילו אנחנו כושלים בחינוך. יש מישהו מצליח בחינוך כמו המסד החרדי שיגידו לי את זה, אני רוצה לראות את הגבר הזה שירים את הראש, שירים את הרגליים שלו, שיעמוד על הרגליים. יש מישהו שמצליח בחינוך יותר מהעולם החרדי? תראו לי את זה. רבותיי, אצלנו ילד בן 4 כבר יודע, לומד לקרוא. בגיל 5-6 הוא קורא חלק. ילד בן 7 קורא לך בתורה עם טעמים. אנשים בגיל 40 לא יודעים לקרוא עם טעמים. לא טעם ולא ריח. אתם יודעים איך ילדים קוראים? הוא יודע דקדוק. הוא יודע מה זה מלרע ומה זה מלעל. שאל ילד חילוני בגיל 17 מה זה מלרע. אז טוב, אל תעשה לי רע. חייד ילד, מה אתה רוצה מלרע? מה זה מלעל? מה זה מלעל? מה אתה משגע אותי עם הדברים האלה? יודעים דקדוק, יודעים מה זה שוונה או שוונח. מתי שוונה, מתי שוונח. תראה, אם אני ישבה, אם אני יושב, אז אני נח, סתמה. לא מבין. שוונה, איך אני יושב, אז ואני נע. זה לא הגיוני. יכול להיות שאני נוהג, אני יושב ואני גם נע. זה נראה לי. זה הפשט. קשקושי ובלבות, בבלים את השכל. ילדים יודעים, רבותיי, לקרוא עם טעמים, עם ניקוד. מה זה צרה ומה זה סגול? מה זה תנועה גדולה ומה היא תנועה קטנה? מה יקרה בתנועה גדולה? איך אני אקרא את זה? אה-או-או. איך אני אקרא את זה? כל קמץ שבא אחרי תנועה קטנה, אחרי תנועה גדולה. כללים. מישהו יודע משהו מהחיים שלו? רבותיי, אני לוקח ילד בן 12, בן 17, בבית ספר עם הליבה, לוקח ילד בן 8 בתלמוד תורה, הוא עושה אותו פורפרה. פורפרה הוא עושה ממנו. ואתם מספר... רבותיי, ילדים בגיל 14, 13 באים ללמוד. אני לימדתי כמה פעמים ילדים לבר מצווה. הוא לא יודע לקרוא. הוא לא יודע לקרוא עם ניקוד. הוא לא יודע לקרוא בספר תורה, בתוך החומש. עם ניקודים הכל, הוא לא יודע לקרוא ניקוד. אני לא מדבר על האותיות. הוא לא יודע את האותיות. בואי נראה, זה ילד בן 13? בואי נראה ילד בן 7, תראה מה הוא עושה ממך. בואו תראו אצלי בבית כנסת כל שבת. אצלי בבית כנסת כל שבת, אנחנו נותנים לילדים קטנים, בגיל 7, 8, 9, עולים לתורה, כל שבת קוראים את המפטיר, את הסוף. אתם שומעים אותם קוראים, אתם מתעלפים. עם חטא, ועם עין, ועם חף,
ממקרוף, והוא קורא, והכל נכון, ואיפה ששווה נע, שווה נע, ושווה נע, שווה נע, אתה שומע בעל קורא בגיל 7. אז אתם באים לתת לנו מוסר? על איזה סיבה אתם מדברים בכלל? יש אנשים יש להם מקצועות, לא יודע מה הם למדו בחיים שלהם, הם בחיים לא התעסקו עם מה שהם למדו. הם דואגים לנו, אתם מבינים? שיהיה לך, יהיה לך בגרות, אז יהיה לך מגוון רחב של אפשרויות. איזה מגוון יש בדיוק היום? צפו לי יותר. אנשים היום מחפשים פרוטקציה להתקבל לעבוד בזבל בעירייה. 10,000 שקל. יש לך בגרות? אני אסחוף את זה בלי בגרות, אח שלי. אני בוגר מאוד בשביל לסחוף פח, אני מבטיח לך. מה אתה מבלבל לי את המוח? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אנחנו לפעמים מאבדים את השכל. אנחנו שוכחים מה זה הליבה האמיתית של עם ישראל. כי תבוא והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. תזכור מי נתן לך את הארץ, על הארץ הטובה אשר נתן לך, ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. ארץ ישראל נתן לנו אותה בורא יתברך. חס ושלום, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, אתם יודעים? ולא תעשו כחוקות התועבות אשר עשו הגויים אשר לפניכם, ולא תקיא הארץ אתכם בתמאכם אותה. ארץ ישראל יודעת להקיא. כתוב במפרשים שארץ ישראל זה כמו בן של מלך. בן של מלך, אם תיתן לו לאכול דברים שהם מעונגים, כמו של בני מלכים, הוא יכול לאכול. תן לו משהו שהוא קצת לא מתאים, שאתה יכול לאכול אותו, לקריך כלום, הוא ישר מקיא. למה? הוא מאוד עדין, הוא מאוד... הוא רגיל לדברים חשובים, הוא בן של מלך. ארץ ישראל זה, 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 זה טרקלין של מלך, היא לא יכולה לסבול רע. יש אנשים מהגרים, עוזבים את ארץ ישראל, אומר לך, אני מהגר, אני עוזב את הארץ. אך שלי, אני אגלה לך סוד, אתה לא עוזב את הארץ, ארץ ישראל נתן לך ביתה ואמרה לך, עוף מפה. אתה עוזב את הארץ? ארץ ישראל העזיבה אותך. אחד פיתרו אותו מעבודה, אומר, עזבתי. אתה לא עזבת, העזיבו אותך, חייבו אותו, עריפו אותך החוצה. אתה עזבת? אתה נעזבת. לדעת, איך שאתה בא לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מצווה אותך, תדע לך דבר אחד. אתה יודע מה אתה צריך לעשות? ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך בית השם אלוקיך. מיד תביא ביקורים. אתה יודע למה? כי כשאתה רואה שגדל לך באדמה שלך כל מיני פירות יפים, מיד אתה מייחס את זה לעצמך. רבותיי, לצערנו, הגיעו לארץ ישראל, כבשו פה, ראו ניסים, מלחמת ששת הימים, היו ניסים ונפלאות, אי אפשר לתפוס בשכל. רבותיי, מי שיסתכל ויעקב אחרי ה-70 וכמה שנים שהמדינה הזאת קיימת, זה לא הגיוני. רבותיי, מי שמסתכל מבחוץ, תדעו לכם, לפנינו היו בארץ הזאת, היו אנגלים, היו טורקים, מי לא היה פה, בריטים, כל העולם היה פה. רבותיי, אף אחד לא האמין שהארץ הזאת תוכל לגדל משהו. כל מה שהיו זורים לא היה גדל פה, אתם יודעים? כלום. מת. אדמה מתה. איך שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, ארץ ישראל מאירה להם פנים. וחזל אומרים את זה מפורש בפסוק. שארץ ישראל לא מראה את כוחה לאף עם. אם מישהו אחר יבוא לגור פה, היא לא מגדלת לו כלום. איך שעם ישראל נכנסו לפה, התחילו לשתול, הכל גדל. הם לא מאמינים. יצא להם המוח. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. גוש קטיף. זוכרים? ההתנתקות, לא ההתנתקות, הגירוש. קראו לזה מילה יפה, ההתנתקות. אוכלים חזיר, לא, זה לבן. לא, זה היה גירוש. גירוש. פשוט גירשו אותם. גירוש זה דבר נורא והיום. גירוש זה דבר נורא והיום. כשיש מציאות של דבר רע ועוטפים אותו באיזה מילה יפה, זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות על האדמות. עשו גירוש. רבותיי, גוש קטיף, שם היו מביאים, עד היום יש את העניין הזה של, יש את העניין הזה של הירקות ללא חרקים, כל הגידול המיוחד הזה, ותדעו לכם דבר אחד. הערבים, שהיו עובדים אצל היהודים שם בגוש קטיף, הם היו יודעים את המלאכה מצוין. כמה פעמים היו חיים, אוכלים כתוצאה על ידי בעל הבית הזה שמעסיק אותם, מרוויחים כסף. הם בעצמם היו יחסים לו סכין בגב הרשעים האלה. אבל רבותיי, כשעם ישראל גורש מגוש קטיף, יש שם ערבים שיודעים את העבודה יותר טוב מבעל הבית. יותר טוב מהיהודים, הם היו עובדים יותר. בעל הבית לימד אותם. אחרי שהיהודים עזבו, הם ניסו לעשות את זה, שום דבר לא גודל להם. כלום! מה ההיגיון?
ארץ ישראל לא נותנת כוחה לאף אחד. זה פשוט מטורף. ארץ ישראל מאירה פניה לבניה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא ככל הגויים בית ישראל. יהודי הוא לא דומה לגוי, נקודה. אתה יכול להיות דומה לו אולי במבנה הגוף, אבל תדע לך, מבחינה פנימית שלך, ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת, אומר הנביא. זה משהו אחר לגמרי. אתה צריך להבין, אתה לא עוד בן אדם, אתה הבן אדם. תדע לך שעליך מושתת העולם כולו. רבותיי, אם אנחנו נדע את גודל האחריות שלנו, את המעלה שלנו, שאנחנו בנים של מלך, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אדם שירגיש שהוא בן, גם ההתייחסות של הקדוש ברוך הוא תהיה אליו כאל בן. אתה מתנהג להשם כמו אל בן? אנחנו אומרים בראש השנה, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם, אם כבנים, אם כעבדים. ואנחנו ממשיכים ומתפללים ומבקשים, אם כבנים, רחמנו כרחם אבל בנים. ואם כעבדים, איננו לך תלויות עד שתחוננו ותציל לו משפטנו קדוש. שאלה, מה זה? מה כתוב פה? מה זה אם כבנים, אם כעבדים? אנחנו הבנים או עבדים? זה תחליט אתה. אם אתה תעבוד כמו בן, אני אתייחס אליך כמו בן. או, כמה אבא מרחם על הבן שלו, כרחם אבל בנים. לא כתוב כרחם אבל בנים, אבל בנים. הרחמים של האב על הבן יותר גדולים של האמא על הבן. כן, שאנשים לא תיפגענה, אבל זה ככה. אבא מרחם על הילדים שלו יותר. כך יש סיפור אצל שלמה המלך, שהוא התווכח עם אמא שלו. אמר לה, אבא מרחם, אמרה לו, לא, האמא מרחמת יותר. אמר לה, לא. אמר לה, יודעת מה, אמא, אני אוכיח לך. הלך שלמה המלך, הסתובב. וחיפש, וראה שיש איזה יהודי אחד שיש לו 12 ילדים והוא עני מרוד, בקושי הוא מצליח לפרנס את הבית. הוא הלך אליו, הבית שלו אומר שלמה המלך, שלום עליכם, תראה יש לך 12 ילדים, אומר לו בן פורת יוסף, והבא בתוך בן פורת יוסף, תגיד לי, אתה מצליח לפרנס אותם? שאתה בח שם עולד, מה שיש, קצת לחם שעני, אין לכל, אבל אתה יודע, בסדר, מהיד לפה. מה שלמה המלך, מה אתה תחתן לי ילד אחד ואני אתן לך חצי מיליון דולר. תגיד, אתה השתגעת? מה אכפת לך? אני אגדל אותו. אדוני, אתה תעשה צחק, תעזוב. תלך. כמה שכנעת אותו לא עזר. בא אליו ביום השני, בשלישי, עד שכבר אמר לו, תשמע, תעזוב אותי. עבר שבוע, שבועיים, הבעל היה בעבודה, הלך בשדה, בא אצל האמא. גברת, ילדי, זה חוכמה, גדל ילדים ולכם על לתת להם לאכול. צריך לתת להם מה לאכול, שידע מה לאכול. אז כאלה מדברים, חרדים ועם ילדים, עיקר להביא ילדים, יש לכם מה להאכיל אותם. אוכלים יותר ממך, תראה כל אחד דבא כזה, מה אתה בלבל את המוח, אוכלים יותר ממך פי מיליון, תאמין לי. קשקשים בשכל, מחתנים את כולם, בתים לתפארת, אתה יש לך ילד, כלב ועציץ ותך אתה נראה. איך הבן שלך נראה, ירחם השם שמור ויצין. מה הצלחת? אם ילד אחד אתה לא מצליח, משהו מצליח עם 20 ילדים, את כולם אתה לא מצליח אחד, מבלבל את המוח. יש לך על מה לפטפט? יש לי אחות, שתהיה בריאה של 14 ילדים. כל פעם שאתה הולך ללדת, באה אחות. גברת, את חייבת להפסיק, את צעירה, יש לך יותר מדי ילדים, הם יהיו בפשע, הם יהיו... מי את בכלל, תגידי לי? מי את בכלל, שאתה בואי להגיד לי, להביא ילדים, לא להביא... אם הייתי קונה שני כלבים, אתה אמרת לי, אשריך? מתי אתה קונה את השלישי? מה דעתך על פינצ'ר? צריך משהו כזה, נראה כמו עם בטריות כזה, לאט לאט בעזרת השם תקנה גם צ'יוואווה כזה, הקטנים האלה שעולים 12-15 אלף שקל כלב, כל זריקה שמה וכל טיפול, אנשים סיפרו לי, עשו ניתוחים לכלבים 3,000, 5,000, הבן שלו לא מוציא ככה, מה אתה מגדל כלבים? תגדל ילדים! תקנה לו בונזו, והוא קונה לו משחק, והוא את המשחק הזה כל כך לא כל כך אהב, הוא אוהב את זה. הייתה בזה אישה אחת, הלכה לקנות לכלב שלה בגד לחורף. בגד לחורף. אל תשכחי להביא לו מגפיים, החתול במגפיים. זה לא מגפיים שיוכל ללכת בבוץ. פאנו וודצ'ק. הלכה לחנות שיגע לו את המוח שעה. אני רוצה בגד לכלב שלי. אמר לה איך הוא נראה? אמר לו בערך ככה. איזה צבע, אולי כזה, אולי כזה, שעה עם בבלת המוח, אומר, גברת, תביא את הכלב לפה ונראה, אתה השתגעת? אמר לה, למה? אני עושה לו הפתעה. צער בעלי חיים דאורייתא. זה פשוט מזעזע. אנשים,
אוי, איפה אתם מונחים? הם מדברים איתנו על ליבה. יש לכם לב בכלל, אתם מדברים על ליבה. במה אתם מתעסקים? אתם צריכים ללמד אותנו אם להביא ילדים או לא להביא ילדים. סתכלו אחורה, רבותיי, בקום המדינה, כמה ילדים לכל אחד? אפילו לא היה דבר כזה חילונים. החילונים היו שומרים מסורת. כמה ילדים היה לכל אחד? 10, 12, באיזה מצבים? היו גרים בתוך פחונים, רבותיי, בתוך הארגזים היו גרים. מי היה סופר בכלל? מי היה בכלל סופר? מי היה בודק? כל ילד שבא היו רוקדים. יודעים להודות למי שאמר, ואם כבנים, אם כעבדים. שלמה המלך ניגש לאיש אומר לגברת, חי $500,000, תני לי ילד אחד. היא חושבת כך. נתן לו את הבן שלה לקחת, הוא הלך. הביא אותו הביתה. אמר לאמא שלו, את רואה אמא? האבא לא הסכים? והאמא הסכימה. הגיע אחרי צהריים, בעל חוזר מהעבודה. אני אספר לכם, מור אבי, השם ישמור אותו, לחיים טובים ושלום. אנחנו בבית גדלנו בן פורת יוסף, 12 אחים ואחיות. בית, לא היה מקום לשים כלום. אני הייתי יושן עם אחי באותו מיטה, בסלון, ראש זנב. ככה היינו יושנים. ואם הוא לא מצא לידי, אני לא יכול לישון. לא כמו היום. זו מפה. לך, אמא, קחי אותו. אני אומר לכם, הבוען של האצבע שלו הייתה בתוך האף שלי, עד היום אני זוכר את הריח של הרגל שלו. ככה, הייתי מסניף אותו ונרדם. זה היה חיים. רבותיי, אבא שלי היה בא הביתה אחרי יום, אבא שלי היה עובד שיפוצים. היה קבלן שיפוצים, יש לו פועלים, יש לו זה. חוזר מהעבודה, איך שהוא נכנס הביתה, שימו לב, בן אדם שחוזר לעבודה חוזר, שאת שגרו אותי, תנו לי שקט. אבא שלי היה נכנס ככה, שלום. מסתכל על אמא שלי באיזה, מה נשמע? באיזה כעס. מה זה השקט הזה? איפה כולם? אבא שלי היה כועס, אם לא כולם נמצאים בבית, הוא חוזר מהעבודה. רוצה לראות את כולם. אני רוצה פה רעש. אל תעשו לי פה שקט, זה לא בית כברות. איפה הילדים? איפה הילדים? למה הם הולכים שאני לא נמצא, שאני בא הביתה? רוצה לראות את כולם. ככה זה היה הכניסה שלו הביתה. כל יום אותו סיפור. אותו, היום, הלכו, שתבא שבו. אולי תגיד להם שישארו עוד קצת. אולי שיבואו שבוע הבא. העולם שלנו השתנה ברמות שאתם לא מבינים. כולם עם אייפונים, כל אחד עם הבדידות שלו, עם הפינה שלו, עם החדר שלו. אל תיגע לי, אל תגיע, אל תעשה לי, אל תיקח לי, אל תשן לי. לא, אל תשב לי פה, צא החוצה. כולם רכושנים. או, תנסה לקחת לילד שלך את האייפון. היום בבוקר, מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, יעלו סרטון. ילד בן 15, אמא שלו לקחה לו את האייפון. היא הלכה מהבית, הוא לקח פטיש, 5 קילו, ושבר את כל הבית. הוא שבר את השיש במטבח, הוא שבר את הכיורים, הוא שבר את הקירות, הוא שבר את כל החלונות, הוא שבר לה את החדר שינה, היא באה הביתה, היא בכתה בלי להפסיק. אתם הבנתם איזה ילדים יש לנו? אתה מגדל בבית, נינג'ות, חיזבאללה. הבנת? גדל אח שלי, גדל. לאן? ליבה! הוא למד ליבה אבל. הוא יוציא לאמא שלו את הליבה מהחוצה. ליבה? איפה עירת שמיים? איפה הדרך ארץ? איפה לומדים אותו? בתורה או בשטויות שלהם? רבותיי, אנחנו נמצאים לפני ראש השנה. איך אני הולך להיות בן של בורא עולם שאני מגדל את הילד שלי? בלי תורה. זה הליבה. זה שמה זה הליבה בה. זה ליבה? זה הלב של העם היהודי? איך הוא ידע? מאיפה הוא ידע אם הוא לא ילמד? אתם שמעתם על דוקטור פירר? הוא למד פעם באוניברסיטה פירר? ואתה רופאים מתייעצים איתו. שמישהו אומר לרופא הכי בכיר, הכי פרופסור בעולם, אומר לו פירר, הוא נעמד דום. הוא רוצה להתייעץ איתו, אבל הוא לא לך. ואתה פירר זה חסיד. חסידים זה הרבה יותר מכל אחד. זה האנשים הכי סגורים והכי מכונסים בתוך עצמם. זה האנשים הכי גדורים. אין אצלהם שום פרצה החוצה. בבית שלהם אין רדיו, אין דבר כזה חדשות, אין כלום. זה אדם הכי הכי, בשפה של הרחוב, זה אדם הכי גרוע שיכול להיות. הוא עושה לכולם בית ספר. חזוני שהיו באים איתו להתייעץ, מי שחולה, ללכת לניתוח, איך לעשות את הניתוח, ואומר איך לעשות את הניתוח לפרופסור. הרב גרנמן עליו השלום. זה עד היה לפני פירר שיבדל לחיים. פירר עוד לא נולד. אתם יודעים, כל פיפס, כל דבר. אני פעם הייתי אצלו עם חבר. היה לי חבר,
חלה ושלום. נפטר בתקופת הקורונה. הוא, היה לו איזה בעיה באצבע, ורצו לעשות לו ניתוח. הוא רצה לעשות ניתוח, אמרתי, מה אתה מאמין לרופאים? בואי איתי, נלך לרב גרינמן. לקחתי אותו, נסענו לרב גרינמן, עמדנו בחוץ. רב גרינמן, יש לך את הצילום? כן, תביא לי. הוא מסתכל על הצילום. בואו, תגיד לי, אתה רוצה להיות משותק ביד? לא. אם אתה עושה את הניתוח הזה, בטוח אתה נהיה משותק. שלא תסכים משום פנים ואופן. אמרתי לו, אתה רואה איזה מזל שבאת? הוא הלך לרופא, אומר לו, שמע, הרב אמר לי, הרב גרינמן, אני לא שמעת לכם גם רכים מתעלף. אמר לו, כן, תראה, יש סיכוי. אמר לו, אז איך אתה מביא אותי לדבר כזה? תראה, זה הרפואה, זה... איזה רפואה. אמר לו, תגיד, זה יתרפא לבד גם? אמר לו, כן. אז שמעת לכם את הסיכון הזה? אמר לו, תגיד, אתה רוצה להיות משותק? מי הביא לך את הדבר הזה? מי אמר לך את השטויות האלה? גאונות שאין לה אח ורע. בכל נושא שאתם רוצים, היה אדמור מנדבורנה. עליו השלום. הוא היה בבני ברק. הוא היה מפחיד, רבותיי. כל מי שנמצא בענף, בעולם העסקים, בכל ענף שאתם רוצים. באים להתייעץ איתו, כל העצה שלו זה פצצה. תשקיע פה, אל תשקיע פה. יש לך פה עסק, תצא מזה. כל מה שהוא אומר, בול! אנשים היו משתגעים, היו באים אליו בכל העולם. רבותיי, אדמור מנדבורנה. הוא בחיים שלו לא עבר ליד בית ספר של חילונים. הוא גם לא עבר ברחוב. אתה מבין מה אני מדבר? הוא לא למד לא ליבה ולא הליבה, הוא לא למד כלום. הוא למד גמרא ותורה, שולחן ערוך, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. קח את התורה, כל את מה שאתה רוצה בעולם נמצא בתוך התורה. הגאונות שהייתה לחכמי ישראל בכל תחום, הייתה עוצרת נשימה. אתה לא מאמין, החוכמה הזאת, הגיעו חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. רבותיי, אנחנו מתקרבים לראש השנה, אנחנו כוונים. אבא אוהב את הבן שלו. אבא שרוצה שהבן שלו יהיה לו הכי טוב, הוא לא ייתן לו משהו לא טוב. מה הוא נתן לנו? תורה. כי לקח טוב נתתי לכם, אומר הקדוש ברוך הוא. זה לכם דבר הכי טוב. ואתם מחפשים לי ליבות? יש לב, ושמתם את דברי אלה על לבבכם, זה הלב? מה אתם מחפשים? למה אתם משקרים? מי זה שם אלה שוב גמרא? הקוריאנים? הקוריאנים יודעים מה זה גמרא. הקוריאנים מבינים שזה הליבה האמיתית. שזה הסיבה הגדולה שעם ישראל מצליח. בחוכמה שלו, לא בגלל שלומדים ליבה, קוריאני מבין מה שמהבולים פה לא מבינים. אז מה? אומר שלמה המלך, באתי לאמא הזאת ולקחתי את הילד, לא הגיע אחרי הצהריים, אבא חזר הביתה, שואל איפה הילדים? רגע, איפה אבי? איפה הוא? תאכל, תאכל. מה תאכל? איפה הוא? תרגענו, בתוכל, אני אספר לך עוד מעט. מה? איפה הוא? סיפרה לו. השתגעת! את מוציאה ילד מהבית? עכשיו אני הולך. הוא בא לארמון של שלמה המלך. הוא ביקש להיכנס. הכניס אותו, אומר לו, כן? אמר לו, אדוני המלך, איפה הילד שלי? ולא שילמתי לאשתך. אמר לו, אני לא מוכן לשום דבר הזה. תחזיר לי את הילד שלי. תחזיר לי את הילד שלי! אומר לו, שלמה המלך, אני מחזיר לך, אתה אימא ראית? הוא אומר לי, אמא שלו, את רואה? אמר לו, קח את הילד וקח את החצי מיליון, זה שלך, לך הביתה. כל זה רק רציתי להראות לאמא שלי, מה זה רחם אב על בנים. אם כבנים, רחמנו כרחם אב על בנים. מה זה אם? השאלה אם אתה מתנהג, אתה מתנהג כמו בן או כמו עבד? מי שיתנהג כמו בן, מתנהג באהבה עם הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו מתנהג באהבה, אם אנחנו נדע שאנחנו עובדים את השם, אנחנו מצפים למלכות השם, לא מלכות בשר ודם. עברתי פה יום אחד באור יהודה. הייתי עם אשתי והילדים, אמרתי פה, זה היה בין הזמנים, לא עכשיו, הקודם של פסח, מישהו עושה לידי עם אוטו, כבוד הרב, תעשה ברכה חזקה! מה הברכה? שביבי יחזור למלוך עלינו! תראו שהשם ייתן לך דעת ים זרוב. עוד תתפלל שיבוא מלכות המשיח, ביבי ימלוך עלינו. איפה הלכתם? רבותי, אנשים מאבדים את השכל. אנחנו צריכים לחכות ותמלוך אתה השם לבדיך. השיבה שופטנו כבראשונה. אתם יודעים איזה שופטים היה לנו? ויועצנו כבתחילה? יועצים האמיתיים? לא יועצי אחיתופל שיש היום. לא אנשים שרואים רק את טובתם ולא אכפת להם מכל הציבור ודורכים על הראש של כולם, פוסעים על ראשי עון קודש. לא, לא, לא. מנהיגים, מנהיגי אמת. משיח שיבוא וימשול
ויהיה מלך, וואי, איזה עולם מתוקן, איזה יושר, איזה אמת, איזה צדק ישפוט דלים. מה אנחנו מחפשים? מחפשים שטויות, מחפשים בלבולי מוח. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא, האבא שלנו, וכשאבא שופט את הבן שלו, אוהו, איזה רחמים יש שם. אוהו, איזה רחמים יש שם. עבד זה כבר משהו אחר. מה אתה רוצה להיות? אני רוצה להיות בן. בן? בן זה אחד שאוהב את אבא שלו ומבין בערכו של אביו. אני רוצה לעשות מה שאבא שלי אומר, כי אבא יודע הכי טוב, ואבא רוצה את הכי טוב בשביל הבן שלו. אני לא מכיר אבא שלא רוצה, שרוצה פחות מהכי טוב בשביל הבן שלו. כולם רוצים שילדים שלהם את הכי טוב. קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה את הכי טוב בשביל הבנים שלו. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. הקדוש ברוך הוא, אנחנו בנים שלו, והוא רוצה בשבילנו את הכי טוב, הוא נתן לנו את הכי טוב. את אותה תורה שהמלאכים רבו עליה, הוא נתן לנו, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אל תעזבו את התורה שלי, זה הלקח הכי טוב, זה הלקח, זה המתנה הכי גדולה, זה המסחר הכי טוב, כי תוך שחרה מסחר כסף. אין לך בן אדם יותר מאושר מזה שמגדל את בנו ללמוד תורה. אין לך יותר מולל מזה שמגדל את הבן שלו עם רחוב כזה מפחיד ומסוכן. אני נוסע על יד הבית שלי. אני חוזר מהישיבה בצהריים, אני יודע, וחוזרים מבית ספר. אין ילד אחד, רבותיי, בגיל 6, 7, 8, 5, שלא הולך עם אייפון ביד. וזאת התורה ששמו ש... קח לו את זה בגיל 15, הוא ישבוך את הבית, אם לא ישבוך את הראש גם. איזה התמכרות, איזה מטורף, איזה עולם, איזה פחד! פחד אימים! איזה סיפורים מזוויעים אנחנו שומעים בה שהולך ברחובות. פחד! לאן? אותה השאלה היא לאן? שתי כיוונים יש. שתי כיוונים. משה רבנו דומה לזקן יושב על פרשת דרכים. ראה נוכל נותן לפניכם היום את הברכה ואת הכללה. את הברכה אשר תשמעו והכללה אם לא תשמעו. ראה נוכל נותן לפניך היום, נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע ובחרת בחיים. כך אומר הפסוק. סליחה? מוזר הפסוק הזה, סליחה, מחילה. מה הפסוק אומר? רע, נוכל נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. חיים וטוב, מי לא רוצה? את המוות ואת הרע, אימאלה! מה הפסוק ממשיך? אתה רוצה לשמוע על ההצעה שלי? ובחרת בחיים, תבחר בחיים. רבותיי, תראו לעצמכם שנכנס למסעדה, בא הטבח, אומר, אתה רואה? זה מנה, גורמה, אין דברים כאלה. תראה איזה אוכל, תראה איזה קבב, תראה איזה שישליק, תראה איזה פרגיות, תראה איזה סטייק, איזה סטייק, חבל לך הזמן, סטייק עין, סטייק אוזן, סטייק אף, כל הראש בפנים. סטייק אח שלי, לשון, מוח, מה שאתה רוצה, הבאנו לך פרה שלמה לתוך הצלחת. ותסתכל פה, יש לי פה צלחת, זה בערך לפני שמונה חודשים, זה עם תולעים, רעל, אם אתה אוכל את זה, אתה מת היום, הדקה. תשמע לי, קח את זו. ממש תודה רבה, תשמע לי, קח את זו, למה חשבתי שאני אקח את השני, צריך אותך עם הבול. לא, לא, תשמע לי, אל תיגע בזה, תשכח את זה. מה צריך להגיד את זה בכלל? מה אתה צריך להגיד לי את זה בכלל? יש היגיון שאני אקח משהו אחר? בטח שאני אקח את אותו. למה הפסוק צריך להמשיך? ובחרת בחיים, מיותר. ראי, אני צריך אפילו את החיים את אותו. דבר, בטח, אני כבר עכשיו, ודאי שתיקח את אותו. לא, לא, רבותיי, אם זה באמת היה כך, אתם צודקים, לא היה צריך. אם באמת המוות היה נראה מוות, והרע היה נראה רע, אז זה לא היה דיון. אתם יודעים מה הבעיה? שהמוות והרע נראה טוב, והטוב והחיים נראים רע ומוות. היצר הרע הופך לך את זה. הוא אומר, אוי, צועק הנביא, אוי, הסמים מר למתוק ומתוק למר. חושך לאור ואור לחושך. הכל אצלם הפוך. היום ברחוב, רבותיי, כמה שאתה יותר משוגע, תקבל לו תל לייקים. אתה משוגע? וכולם יעשו לך נקדישך ונעריצך, יעריצו אותך, תחתום לי. מי אתה? אתם יודעים על איזה שירים היום אנשים מספרים לי, היום סיפרו לי, איזה שירים? לא פה, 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 לא יודע מה זה, פה, פה, לא פה, פופקורן, לא יודע מה שרים. אנשים איבדו את השכל, שירים מטומטמים, לא דעת ולא תבונה, קשקושים, בלבולי מוח. סיפרו לי דברים הרבה יותר נוראים, אני רוצה אפילו לומר אותם. איזה מילים שנשים שרות על דברים הכי מזעזעים שיכולים להיות, על צניעות של אישה, מה הם מדברים? תגידי לי, מה הם מדברים? מה הם עושים?
רבותיי, לאיזה עולם אני מכניס את הראש שלי? אדם אומר, תשמע, קשה לחזור בתשובה, איזה פיתויים. איזה פיתויים? זה פיצוצים. עכשיו תהנה עוד מעט, תראה מה אתה הולך לאכול. איזה אישה אתה תלך לקבל? ספר לי, אח שלי, מי אתה הולך להתחתן? יהיה לה עירת שמיים? יהיה לה מידות ודרך ארץ? היא תעסס פעמיים אם להכניס אותך לכלא? היא תעסס פעמיים אם להמלא לך את החיים? אני שואל אותך שאלה. יש לה עירת... גם חרדית צריך לבדוק שיש לה עירת שמיים. אל תחשבו שאני משוחד מהמילה חרדית. אני חרד מאוד מחרדים. אני לא מאמין במילה הזאת. אני מאמין בירי שמיים, לא מאמין בחרד. ירי שמיים או לא ירי שמיים? יש לו מידות או אין לו מידות? יש אנשים שקוראים לעצמם חרדים והם פרעי אדם יותר גורים מחילונים. לא מאמין בהם. אני מאמין באנשים אמיתיים. אני מאמין באנשים שעובדים על עצמם והם לומדים מוסר והם יודעים לחיות תורה, לא בלבולי מוח. לא בתורתם בחרו ובתורתי מעשו, אומר הקדוש ברוך הוא. הם מועסים בתורתו של השם, הם המציאו לעצמם תורה חדשה. לא! אני מדבר על תורת אמת, נתן לנו. על תורה שהיא אמת והיא טובעת את האמת שלה, ואני הולך אחריה גם שלא נוח לי. לא דתי לדעתי, הרב נוח. לא, לא, חמוד שלי. בהלכה כתוב לא, זה לא, גם כשלא נוח לי. גם כשאני יוצא חייב, אני משלם. ההלכה אמרה? כך. יש כאלה יעבדו את ההלכה, יעבדו את הדין, יקראו את הדף מהשולחן ערוך. עזוב, עזוב, אני גונז את זה. לך הביתה, לך. לך! לך הביתה, אתה רוצה ללמוד תורה? אתה רוצה לקיים מצוות? אתה שקרן. ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקיי ותישא בריתי על אפיך? מה אתה מקשקש? אם ראית גנב, ותירץ עמו. רואה גנב? אף אחד לא רואה. חצי לי, חצי לך, מודים אנחנו לך. ואם מנעפים חלקך, המוח שלו עם כל המנעפים ביחד. תגידו לי רבותיי, אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא זה אחד שאפשר לשקר אותו? כי לא לפניו חנף יבוא, דובר שקרים לא יקור לנגד עיניי. אם אנחנו הולכים רבותיי לכיוון של ראש השנה, הדבר הראשון שהמלך הקדוש ברוך הוא אוהב זה אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. אמת ואמונה כל זאת קיים עלינו. הקדוש ברוך הוא אלוהי אמת, הוא נקרא, הוא שונא שקר, הוא שונא שקר והוא שונא שקרנים, והשקרנים זה אחד מהכתות שלא מקבלות פני שכינה, שהראשי תיבות שלהם חשמל, חנפים שקרנים, מספרי לשון הרע וליצנים, זה אחד מהכתות שעפות החוצה, עובדים עלינו בעיניים, משקרים את העם, איך הם לא מתביישים בכלל לנסות להציג את המרכולת שלהם. היה איזה אחד שבזכותו הממשלה הזו עמדה. הוא עושה את עצמו דתי עם כיפה, הוא גר בשכונה שלנו. הוא היום מודיע שהוא פורש מהחיים הפוליטיים. על מי אתה עובד? אתה פורש? תנסה להיכנס, נראה אותך. מי יסתכל עליך בכלל? זה נהיה טרנד, מי שרואה שלא הולך לו? לא, אני פורש, אני... לא, לא, אל תחטפו אחריי, לא, לא. קרים את אלה, תפוס לי, תפוס לי שאני לא אפוצץ אותו. תלך אליו, הוא יערוג אותך. עזיק אותי, אתה רואה את ההוא, אתה אומר, ריבונו של עולם, כדאי לך שבאמת יתפסו אותך, אם תגיע לשם, אתה לא חוזר יותר. סבלבל את המוח. מה אתה מוכר לנו? מה אתה משקר? רבותיי, ללכת עם אמת. ללכת עם אמת ולא להיות שקרנים. אדם שיכל בשנייה אחת לקנות את עולמו, שנייה אחת, היה אומר, סטופ! היום צאת הממשלה הנוראה הזאת. יכל לקנות את עולמו, כמו שעשתה עידית סילמן. הוא הפסיד הכל. גאוות אדם התשפילנו. כל אחד בא עם הדאווין שלו, תפסיקו כבר. רבותיי, תדעו לכם, בעולם הזה יש מקום לשקרנים, בעולם הבא אין. כאן אפשר לעשות אוונטוד, אפשר לרבות, אפשר לעשות, אפשר לגנוב את... ויגנוב אבשלום את לב ישראל. אפשר לגנוב את לב ישראל לשקר אותם. זה רק פה. בעולם הזה, אי אלמה אלמה דשיקרה, בעולם האמת רבותיי, שם לא לפניו חנף יבוא, נגמר הסיפור הזה. ראש השנה זה רגעי האמת הגדולים ביותר רבותיי, כאן הרואה הקדוש ברוך הוא, בוא נראה מי הבן שלי, ומי העבד, ומי בכלל לא בקטגוריה. אני רוצה להגיע לראש השנה, ואני רוצה שכל האחים שלי בעם ישראל יגיעו לראש השנה. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו נורא והיום, נורא והיום, אני אפילו לא רוצה לספר את זה, זה כל כך כואב. אבל זה צריך לעורר אותנו, אנחנו חייבים לשמוע את זה. לפני שלושה ימים, ביום שני, בשכונה שלנו, קרוב אלינו, בפג'ה, ילד בן 4.5 הולך לתלמוד תורה,
לא מרגיש טוב, חום, בית חולים, קריסת מערכות, הלך הילד. הייתי אתמול לנחם שם, היום הייתי בשבעה, דיברתי שם. משפחה חרדית, ילד בתלמוד תורה. מה אתה הולך לספר להם? מה אתה הולך לדבר איתם? מה אתה הולך לעודד אותם? אני שואל אתכם רק שאלה אחת, רבותיי. תגידו לי אתם, כאלה אסונות נוראים. לפני יום, כמותו יום גם היה איזה אברך אחד בן צעיר, על קורקינט, העיפו אותו, הרגו אותו, יש לו ילד בן חודש בבית, ליד הבית שלי, ממש, ליד הברכה שם של המשאב, זה ממש מרחק של 150-200 מטר מהבית שלי. לפני 3-4 חודשים, אברך אחד נסע שם עם קורקינט, באוטו, העיף אותו. אשתו עם אישה בהיריון בבית, נהרג. אתם יודעים איזה אסונות? אי אפשר לספור בכלל. אי אפשר לספור. לפני יומיים שנהרג הקצין הזה, הוראות פתיחה באש. מה הוא עושה? לא, הוא הלך, הוא היה בטוח שזה שבחים, אז הוא רוצה לתפוס אותם מאחורה. איך אתה הולך, תגיד לי? שתהיו בריאים, מה העניינים איתכם, אחים שלנו? כל אחד מהם זה מחבל. בואו, כמו שאתה בא להם חבל. מה אתה בכלל יוצא לשם? יש כל כך הרבה דרכים לא לסכן את עצמנו. אנחנו לא שמים לב. אנחנו מאבדים את זה. אנחנו שוכחים את, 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 את מה שהתורה מלמדת אותנו. הבא להורגך, השכם להורגו. אנחנו שוכחים את קדושת החיים. ג'ו ביידן, אתם מבינים, מספרים לי על חברים של מדינת ישראל. ג'ו ביידן חבר שלנו. אם זה החבר, אני לא צריך אויבים בכלל. ג'ו. צריך להגיד לו גו. ג'ו, גו ביידן. לך ביידן. הוא רוצה לשנות את הוראות הפתיחה באש של מדינת ישראל. מה לשנות עוד? אם היום לא יורים בכלל, אז מה לעשות? בבקשה ללכת עם רובי מים. אני מבקש, מהיום רובי מים. או מקסימום, אני ארשה לכם עם החץ הזה שנדבק, שיבוא למחבל. וזהו. תגיד לי, אתה מפגר. אתה באת לחנך אותנו, חתיכת אהבל שכמוך. מי אתה, חתיכת גוי, שתגיד לי איך להתנהג במדינה שלי מול צוני ישראל שבאים להרוג אותנו? ילדים, אנשים, נשים וטף, זקנים, לא יודע מי. מי אתה בכלל? רבותיי, בארצות הברית, שמה במדינה שלו, שמה אתה הולך לקנות רובה, אקדח, כמו שאתה קונה פה לחם. אתה קונה פה ארטיק, תכף שם, תן לי אקדח. דום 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 דום. אני רוצה לדומדם שם, תן לי. קח מה שאתה רוצה. אתה רוצה להרוג מישהו כדור בראש. מישהו ידבר איתך? רבותיי, שמה, שוטר מגיע לך לרכב, אומר לפתוח את החלון. כשאומר לפתוח את החלון, חייב להיות לך שתי ידיים על ההגה. אם אתה מוריד את הידיים מהרגל, יש לו רשות לירות בך. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? הורדת את הידיים מהרגל, יש לו רשות לירות בך. אזרח. הוא יכול לירות בך, למה הוא לא יודע? אולי אתה תשלוף. אתם מבינים שמה השליפה הזה, יעני? שליפות. אתה בא לתת לנו מוסר על רוצחים ועל מחבלים? רבותיי, אנחנו שומעים את עצמנו באיזה מצב אנחנו נמצאים. עגום. עגום. אנשים מספרים לי שיש לנו ידידים בעולם. יש אחד השירים, שירה בשירו, שירים של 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 קדושה, אומר, עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד. תשמעו כמה המילים אלה אמיתיות. עזור רחמן לעם יחיד, כבשה אחת ב-70 זאבים, כי בלעדך לא אין ידיד. אין לנו ידידים. ידיד נפש אב רחמן, רק אחד. אף אחד לא ידיד שלנו, שאף אחד לא ישלה את עצמו, כולם שונאים אותנו. מי פחות או מי יותר, אבל בתוך ליבו, עשיו שונא ליעקב, לא יעזור לך כלום. תפסיקו עם הקשקושים האלה, רבותיי, יש מישהו בעולם שאוהב אותנו, זה האבא שלנו. האבא שלנו, אבינו מלכנו, הוא אוהב אותנו. באנו לארץ ישראל, רבותיי, כדי לקיים מצוות, כדי ללמוד תורה, כדי לחנך את הבנים שלנו על ברכי התורה. כדי באמת להבין שלחיות בלי תורה זה מוות. ולחיות עם תורה, רבותיי, זה החיים המתוקנים. אלה הם החיים המתוקנים. אדם שחי עם תורה ולומד את התורה נכון, הוא יודע לכבד אישה, הוא יודע לכבד ילדים, ילדים יודעים לכבד הורים, הוא יודע לכבד את האחר, הוא יודע לוותר. זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. הבנות אחרות לגמרי. איזה עדינות.
תראו בת של גד, באמת בבית יעקב, תראו איזה, אני מדבר אחד שלא התקלקלה, תראו איזה עדינות, לא מסובבת עם אייפון, טלפון גשר, לא מסובבת ברחובות, לא יודעת מה זה מועדונים, לא יודעת מה זה שתייה, לא יודעת מה זה סיגריות. אני לא האמנתי פעם שסיפרו לי שיש בנות ששוטות. אמרתי, מה? אין דבר כזה. תחילו לצחוק עליי. אמרתי, מה זה שוטות, הרב? שוטות? מפילה אותך. שוטות, אתי לא בעיה להפיל, אתה כוסית מפיל אותי, אני לא שוטה. מפיל אותי זה לא בעיה. אבל יש כאלה, אתה רואה אותם שוטים, שוטים לגמרי, שוטה, חרש שוטה וקטן זה. שוטה, יש לו גרון כמו נרושת. אבל איפה כל זה נכנס, ריבונו של עולם, זה יכול להיות, זה לא נורמלי. והיא מפילה אותך, אתה רואה אותה שוטה. בנות לוקחות סמים, בנות מרביצות. בנות מרביצות, בנות שורפות סיגריה בפרצוף של בן אדם. אכזריות, לא אמיתי, רבותיי, זה לא אמיתי, זה לא בת. זה לא בת. מי שגר בעולם חרדי לא מאמין שיש דברים כאלה. מה? זה לא יכול להיות. אנחנו יודעים, בת זה שיא עדינות, וזה באמת ככה. נשים רחמניות, הם אומרת הגמרא. מה אמרת? רחמניות? לחמניות, היום תלך בחוץ, תקבל כפה מאישה יעוף לך גולגולת. אתם יודעים מה הולך? פחד! איפה זה נשאר? התמימות הזאת, הזוך הזה, רק בתוך התורה. שום מקום אחר אתה לא תראה את זה. רק בתוך התורה, במקום השמרני הזה. לא מועדונים, ולא פאבים, ולא דיסקוטקים, ולא קשקושים, ולא בלבול המוח. תעזוב אותנו מהשטויות האלה. אני חייב, איך אמר לי מישהו? אני חייב ללכת לקזינו. מה יש לך בקזינו? חבל לך על הזמן. אז מה הוא עושה? הוא נוסע עד סיני. שם הלכו לקבל תורה, הוא הולך לקבל את הגיהנום שם. עד סיני הוא נוסע. והוא אומר, נעשה ונשמע. הוא משחק. מפסיד כסף. נכנסים לתוך חדרים, שוטים. הבית היא מלא עשן. אתה נכנס, אתה מת רק מהעשן. והם בפנים, והם משחקים, ולא רואים כלום. והכי מצחיק שהם רואים בחורים יושבים לומדים תורה, תגיד לי איך הם יכולים לשבת כל כך הרבה? איך אתה יושב בתוך הדבר הזה? אתה שואל, אלה מלאכים, אלה נהנים מכל שנייה שהם יושבים ולומדים. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי בעולם? כל הזמן הם לומדים, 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 לומדים. רואים חרדי יושב בתור, קורא תהילים. הוא יושב בתור, הוא קורא תהילים, הוא הולך לשם, הוא קורא תהילים. תראה איזה, פנאטי, פנאטי. עכשיו, שרואים את כולם היום ככה, זה לא פנאט? הלו, אדוני, הגיע את ראשך. הפסק, הפסק, הוא באמצע. זה בסדר. זה לא פנאט, זה בסדר. ההתמכרות המטומטמת הזאת, זה הכל בסדר. רבותיי, אם אנחנו נלמד קצת, קצת, קצת נלמד להבין מה המתנה הגדולה שנתן לנו הבורא יתברך, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. והבדילנו מן התועים. אתם יודעים מה זה תועים? לא כתוב תועים עם תת. זה לא תועים שעשו טעות. טעיתי 2 ועוד 2 זה 4. תועים כתוב עם תף. תף, תועה, באמצעו איש, והנה תועה בשדה. תועה זה טעה בדרך. אנשים תועים בדרכים. הולכים לכל מיני כיוונים שהם לא כיוונים בכלל. והבדילנו מן התועים ונתן לנו תורת אמת. איך הבדיל אותנו מהם? תמה, על ידי תורת אמת וחי עולם נתה בתוכנו. זה ההבדל היחידי, אין שום דבר בעולם שיכול לרסן בן אדם חוץ מתורה. וכל אחד שיושב פה יודע את זה. הרב, מאז שהגעתי לשיעורים נהייתי מישהו אחר. אני יכול להסיר לכם פה אנשים, הרב, אני הייתי פרא אדם, אני לא יודע מה אתה עשית לי. טוב שלא מייחסים לי גם את מזג האוויר אליי. אני עשיתי, אני לא עושה כלום. אני מציג לך את מה שהתורה מביאה. זה מה שאני יודע לעשות, להעביר לך מסר, מה שהתורה אומרת. ותראה מה זה הפך אותך, תראה איזה אדם אחר נהיית. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע, כשאנחנו מתקרבים עם פנים לראש השנה, אנחנו רוצים להיות כבנים ולא כעבדים. אני רוצה להיות בן של מלך ולא עבד מלך. בן דרכו, מעלתו הרבה יותר גדולה. ואני רוצה לעשות את הכל מאהבה. בן של מלך עוסק לעשות לאבא שלו הכי נחת רוח. מגדל את הילדים שלו בצורה הכי קדושה. מנהל את הבית שלו בדרך הכי קדושה. עושה את הדברים בצורה הכי נכונה על פי ההלכה. לא מוותר על שום דבר. מלבד את הילדים שלו רק ליבה. כן, רק ליבה, רק תורה, כן, ליבה. זה הלב של העם היהודי, זה הליבה שלנו. באים אלינו בטענה למה אנחנו לא לומדים. חוץ מזה, לגלות לכם סוד, אני יודע על מה הם מדברים. אצלנו בכל בתי הספר החרדיים, בתלמודי תורה, לומדים אנגלית, לומדים חשבון, לומדים הנדסה, לומדים גיאוגרפיה. מה אתה רוצה עוד שנלמד? מה, הנדסה קינטית?
מה אתם רוצים? מה בלבלים את המוח? תבואו תראו את החומר שהילד שלי לומד, שהבנות שלי לומדות. מה הם קשקשים? מה זה ליבה? מה אתם מחפשים? מחפשים כל מיני תירוצים מתירוצים להראות שאנחנו מוקצים מחמת מיוס. כסף את השטויות, רבותיי, באמת. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו אין לנו במה להתבייש, לנו רק במה להתגאות ולדעת שאנחנו נמצאים במקום הכי טוב בעולם. בארץ הקדושה ביותר, במקום הכי טוב בעולם, בתוך התורה והמצוות. בעולם יעזרנו הדבר כבוד שמו, שאנחנו באמת נזכה לעשות את מה שהשם רוצה, ונעשה את זה הכי טוב. ונדע שאנחנו הולכים בדרך התורה, אנחנו המרוויחים הגדולים ביותר. בעולם יהיה בעזרנו, נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן יהי רצון. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר. יש לנו כמה דברים. דבר ראשון זה עניין של ברכת השנה. אמרתי, ברכת השנה זה השם שלך יהיה מופיע בהיכל, בישיבה, ואנחנו כל פעם שמפוצים ספר תורה, פותחים את ההיכל, מברכים, אני בעצמי עומד, אומר עם הבחורים תהילים, ואחרי התהילים אנחנו אומרים ביחד להצלחת אותם אנשים שעוזרים, אנחנו מכירים את השמות, אני מכיר את השמות של כולם ומברך אותם ברכות בלי סוף, ממש ברכות גדולות בזכות התורה, שנה שלמה. שנה שלמה, סך הכל 1,800 שקל שאתה קונה קובייה, וזה שלך לשנה שלמה מברכים אותך. אפשר לעשות את זה בתשלומים, לחלק את זה ל-12, איך שאתה רוצה, זה יוצא 12 תשלומים, זה יוצא בסך הכל 150 שקל לחודש, ורבותיי, יש בזה סייעתא דשמיא גדולה ועצומה. מי שרוצה להיות שותף בדבר הענק הזה והגדול, ירים יד והוא זוכה. מי זוכה, רבותיי, להיות שותף? זה דבר ראשון. יש עוד מישהו? מישהו רוצה ככה שעוד לא עשה, שרוצה להיכנס, רבותיי, למשבצת החיים, מה שנקרא שנה שלמה. מברכים אותך, את בני ביתך, זכות גדולה ועצומה. 1,800 לשנה. לגבי משפחות נזקקות, רבותיי. המשפחות הנזקקות, 500 שקל לסל. מי רוצה, רבותיי, עוד לא לקח סל, אומר הרב, אני רוצה להיות שותף לעזור למשפחות האלה לחג, שגם הם ישמחו ביחד איתנו. מי זוכה לקחת, רבותיי, סל, עזרה לנזקקים, לחג. מרים יד ונהיה שותף בדבר הגדול הזה. יש מישהו? טוב, עוד דבר שרציתי לומר, רבותיי, זה, עוד הפעם. רבותיי, ספר הזה לא קיבל את הביטוי שלו בכלל. אני אומר לכם, לחיות או לא להיות. כל אחד מאיתנו צריך להבין, כולנו צריכים את זה, כולנו זקוקים לזה. אין אדם שלא צריך, גם אם תהיה בין 60 ו-70. הבעיה אצל 60 ו-70 שהם לא מגלים לאף אחד שיש להם בעיות. אבל אין דבר כזה, אם לא לומדים אי אפשר ליישם. אבל יש פה ספר שיכול לעזור לכל אחד מאיתנו. אנשים אומרים 50 שקל, 50 שקל זה בדיחה. ללכת היום למטפל זוגי, פגישה אחת, ייקח לך 350 שקל. פה בתוך זה, רבותיי, זה טיפול זוגי שלם, יותר משכל מה שאתה בזוגי יעשה איתך. וזה בדיחה, וזה נשאר שלך. אתה יכול להעביר את זה גם לחברים, למשפחה, למי שרוצה, זכות גדולה. אז אני אומר שכל אחד יכול לקחת את הספרים הללו. אני עוד פעם אומר לכם, אני לא מוכר את הספר הזה. מי שתורם לישיבה 50 שקל מקבל את הספר, כי זה לא מחירה. כי אם זה היה מחירה, הייתי צריך לקבל כסף, אני לא מקבל מזה שקל. הכסף הזה הולך תרומה לישיבה נטו. אני מדבר גם לאלה שרואים אותנו דרך השידור. כל מי שרוצה יכול להתקשר ל-03-909-13-13, להזמין את הספרים, יגיעו לכם בדואר.